לו הייתי תמנון, כתבה ריקי זקן. אני חולם להיות תמנון. מצויד בשמונה זרועות. אני חולם להיות מנון. יש לי מין משאלה שכזאת. לתת חיבוק שמונת ידיים. גדול כל כך שאף אחד לא ישכח. הייתי חותר בים הפתוח, בשחיית חתירה, מנצח, בטוח. ובפאזל מרכיב שמונה חלקים בבת אחת. לו הייתי תמנון, היו לי שמונה זרועות, המנופפות לשלום. יש לי מין כזה חלום.